בנימין זאב הרצל, חוזה מדינת היהודים. המנהיג אשר רעיון ותיק נתלקח בליבו, ובכוח אמונתו כסמיו האישיים ופועליו האדירים, הפך לרעיון חדש, חי ודינמי, מפעיל המונים, זוקף קומת עם ומארגנו, הופכו לכוח מדיני, לגורם בינלאומי, והרעיון נעשה המציאות. חוף מבטחים לעם על אדמתו, הקמתה מחדש של מדינת ישראל. פוגשים אנו את הרצל בבגרותו בווינה, בה חי משנת 1878, וממנה יצא לתשע שנות מאבק לרעיונו, מאבק המשנה פני ההיסטוריה של העם. בווינה העיר הוא סופר נודע, ומחזותיו מועלים בבורגתיאטר בהצלחה רבה. אותו זמן משמש הרצל כעיתונאי במערכת העיתון הווינאי נויה פריה פרסה. בשנת 1892 הוא יוצא כנציגו הקבוע של העיתון לפריס, בירת צרפת. ובפריס, בפלא בורבון, הפרלמנט הצרפתי, ובחדרי משרד החוץ, ניתנה להרצל ההזדמנות לעמוד על משמעותה ודרכיה של המדיניות. הרצל מצליח בתפקיד זה, ועד מהרה נעשה אחד האנשים הידועים ביותר בפריס. ואז בא המשבר ששינה כל מהלך חייו. והמשבר משפט דרייפוס. הקפיטן היהודי עליו העלילו אשמת ריגול, ויצא דינו לגלות באי השדים. הרצל, הנוכח במשפט, שומע את דרייפוס, אני חף מפשע. ואז במלון דה קסטל, ליד שולחן עבודה קטן, יושב הרצל וכותב את ספרו, מדינת היהודים. לי נדמה היה כי שומע אני משק כנפיים על ראשי, כותב הרצל. כתבתי אגב הליכה, עמידה, שכיבה, ליד השולחן בלילה, כל אימת שהבהילני הרעיון משנתי. והוא מוסיף, אדמה כי בשבילי נפסקו החיים והתחילו דברי ימי עולם. כך נכתב הספר מדינת היהודים. מפריס חוזר הרצל לביתו ולחדר עבודתו בווינה. מכאן פעל להשגת תומכים לרעיונו ולהחדרתו בקרב מנהיגי העם והמוניו. שולחן עבודתו. ברקע תמונת אביו, אדם משכיל וטוב לב, אשר האמין ראשון בשליחותו ההיסטורית של בנו, ולידע תמונת האם אשר ליוותה את הרצל בכל דרכו. ומחדרו זה, אשר הועבר בשלמותו אחרי פטירתו לבית הקרן הקיימת לישראל בירושלים, יוצא הרצל לטורקיה, אנגליה ופריס, ונפגש עם מדינאים ושליטי עולם ועם בני עמו. בשנת 1896 ניגש לארגונה של ההסתדרות הציונית העולמית. הרצל יוצא לבאזל בשנת 1897 לארגון הקונגרס הציוני הראשון. בהזמנה לקונגרס הוא כותב, האספה בבאזל תהיה התחלה לתקופה חדשה בהתפתחות תנועתנו. ביום 29 לחודש אוגוסט, א' אלול, נפתח הקונגרס ובו 203 צירים ממזרח וממערב. כאן מתקבלת תוכנית באזל האומרת בראשיתה, הציונות שואפת להקים לעם ישראל בית מולדת בארץ ישראל מובטח לפי משפט הכלל. זה הדוכן מעליו נשא דבריו. ובהיותו בבאזל הוא שוכן במלון שלושת המלכים. ממרפסת חדרו, הצופה אל גשרי נהר ריין, כותב הוא, כאן בבאזל יסדתי את מדינת היהודים. אולי בעוד 5 שנים, אך בוודאי בעוד 50 שנה יכירו בכך כולם. שנה לאחר מכן מכנס הרצל את הקונגרס הציוני השני בבאזל. באותו זמן הלך והתפשט רעיון הציונות, וההסתדרות הציונית סללה דרכים להגשמה. בקונגרס זה מקים הרצל את אוצר התיישבות היהודים,
אשר נועד לשמש כמכשיר הכספי של ההסתדרות הציונית. אחרי הקונגרסים הראשונים יוצא הרצל לקושטא ונפגש עם קיסר גרמניה ומשם לארץ ישראל, בלוויית ידידים ומנהיגים ציוניים. בנמל יפו עגנה הספינה. משם יצא בדרכו אל מקווה ישראל, מקום ההכשרה הראשון בארץ לחקלאים יהודיים. שם נפגש הרצל בשנייה עם קיסר גרמניה במטרה להשיג תמיכתו אצל סולטן טורקיה, שליט הארץ בתקופה ההיא. ממקווה ישראל עלה הרצל לירושלים ברכבת הטורקית הישנה, כאשר מול פניו חולף הנוף הצחיח והשומם של הרי יהודה. ובבואו לירושלים הוא מתאכסן בבית זה מול חומות ירושלים העתיקה, וכאן על רקע החומות הוא נפגש עם משלחת מנהיגים ובשלישית עם קיסר גרמניה. הוא קורא לפני הקיסר את התזכיר שערך לפי בקשתו. כאן היא אדמת אבותינו, עוד מעלתו ראה אדמה זאת והיא קוראת לעיבוד והתיישבות. בשובו מהארץ כתב את ספרו אלט נוילנד, ארץ חדשה ישנה, אשר בפתחו הפסוק, אם תרצו, אין זו אגדה, ובספר תיאור החיים במדינת היהודים העתידה. ושוב במסעות לקונגרס השלישי, לוועידת השלום, לפגישה עם הסולטן הטורקי, ללונדון בירת האימפריה הבריטית, שם הוא נפגש שוב עם ראשי הממלכה וראשי היהדות, ומנסה לגייס כספים לרכישת אדמת הארץ. בלונדון נערך הקונגרס הציוני הרביעי. שנתיים חולפות. הקונגרס החמישי מקבל החלטה על יסוד קרן קיימת לישראל. הרצל יוצא לרוסיה להיפגש עם הצאר ושריו. מסע זה הפך למפגש מלהיב עם המוני היהודים ברוסיה. בווילנה הוא מתקבל בכבוד מלכים, והקהילה מוסרת לו ספר תורה למזכרת. המאמץ נותן בו אותותיו, והוא מרגיש כי קרב קיצו, נפרד מאימו ויוצא לריפוי להרי אוסטריה. אחרי חודש של מחלה, בכף בתמוז תפרש סמך דלד, 3 ביולי 1904, מת הרצל והוא רק בן 44 בראשית דרכו הגדולה. מחנה גדול מאוד, נציגי כל העם הלכו אחר הרונו בווינה. הרגשת אבל ויתמות השתררה באומה. בני עמו בארץ ישראל הנציחו שמו בחורשות, ברחובות, בערים, במושבות ובכל אתר ואתר. האגדה הפכה מציאות חיה. ביום ה' אייר תש"ח, 14 למאי 1948, 44 שנה לאחר פטירת הרצל, הכריז דוד בן גוריון על הקמת מדינת ישראל בארץ ישראל. עם הכרזת המדינה נפתחו שערי הארץ לרווחה, והאונייה תיאודור הרצל בין האוניות הנושאות רבבות עולים מארצות אירופה והמזרח. בשנה השנייה לעצמאות ישראל, כ"ב באב, אוגוסט 1949, קיים העם בקשת הרצל בצוואתו, עד אשר יעביר עם ישראל את גופי לארץ ישראל, והעלה עצמותיו לירושלים לקבורה בהר הרצל, הר נישא בהרים העותרים לעיר. איני יודע שעת מותי, כתב ב-1898, אבל הציונות לא תמות. מימי בזל שוב יש לעם היהודי נציגות עממית, והמדינה היהודית במולדת תקום. במקום הוקמה מצבת זיכרון ארעית עטורה פרחי נוי, וליד קברו
מקום מנוחתם של לוחמים אשר הקריבו חייהם להגשמת חזונו של הרצל במלחמת השחרור ואשר נפלו בהגינם על מדינת ישראל. הר הרצל צופה אל בירת ישראל ירושלים, אותה חוזה הרצל כעיר חדשה, רווחה, רבת אוויר ותעלות. ומירושלים לחיפה, עיר העתיד, עליה ניבא בספרו אלטנוילנד, ארץ חדשה ישנה, כי תהיה לעיר פורחת ומשגשגת כעיר נמל ותעשייה. ניבא וחזונו הפך למציאות. העם על אדמתו, מגן עליה, מפריח שממות, בונה יישובים חקלאיים בכל קצות הארץ, בערים ומושבות עטויות ירק. כה אמר הרצל, על כן האמן האמין כי יקום דור יהודים חדש ונפלא בארץ, בני המכבים יקומו לתחייה.